אני נוסע בבוקר ואני ככה חושב מי מהעובדים שלי הוא מוצלח ומי מהעובדים שלי הוא יותר מוצלח, ופתאום עלה לי רעיון איך להסביר בצורה פשוטה משהו שאני תמיד מבקש מהעובדים שלי כשהם מתחילים, ואולי כדאי שתסבירו את זה גם לעובדים שלכם. יש עובדים שהם יעשו כל מה שתגידו להם, אבל העובדים הטובים באמת זה אלה שמבינים מה רצית לקבל ופשוט מרחיבים את העשייה. אם נגיד אמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתעשה שיחות טלפון לנגרים, כי נגריות מאוד מעניינות אותי, לא רק שיעשה את השיחות לנגריות, אלא יבוא אליכם רעיונות נוספים עם קהלים נוספים, ויגיד לך, גם אלה יכולים לעניין אותך, אתה יודע מה, בדקתי פה, בדקתי שם, זה נראה לי מאוד מאוד יכול לעזור, והוא יביא רעיונות מעצמו. אם ביקשת ממנו להתקשר לרשימה של אנשים מסוימים מחול, הוא פתאום יגיד לך, תגיד, יש לי פה עוד 10 אנשים שנראה לי שאפשר להתקשר אליהם, אתה ממליץ שאני אתקשר אליהם, אתה מאשר לי? או אפילו הוא ילך ויעשה את זה. בקיצור, עובדים מוצלחים ואנשים מצטחים זה אלה שלא עושים את מה שביקשו מהם, כי זה מובן מאליו, על אלה שמרחיבים את תחום העשייה שלהם ועושים הרבה יותר. אז לכו לחפש את אלה שמגדילים ראש, וככה תצליחו להתרחב הרבה יותר. אז שיהיה יום טוב. ביי ביי.